אתם יודעים, אני ואדוארד, אנחנו זוג. כשסיימנו את לימודי האומנות שלנו, זכינו במלגת הצטיינות, ועם המלגה הזו החלטנו לנסוע לאירופה ולראות את כל המוזיאונים שיש. אנחנו מגיעים לפריז, עומדים בתור כדי להיכנס למוזיאון פומפידו. מי שהיה שם יודע שברחבה מול המוזיאונים תמיד יש הופעות של ליצנים, מוקיונים, יורקי אש. כמו שאני עומדת בתור, ממש לידי עומד בחור צעיר גבוה מאוד, לבוש בגד גוף שחור, פנים מאופרות בלבן עם צווארון של ליצן, והוא עושה בפנטומימה את כל הדמויות מהקומדיה דל'ארטה. אני הוקסמתי, מעולם לא ראיתי הופעה כזו, וברוב התרגשותי את כל הכסף שהיה לי בתיק שמתי לו בכובע. שבועיים היינו בפריז, מעולם לא קרה לי מקרה כזה. יום יום אנחנו באים לראות את הופעת הליצן, שמים לו כסף. חזרנו לארץ, כמובן שהבובה הראשונה שעשיתי הייתה בדמותו, ועוד 30 ליצנים. איתם נסענו לכל העולם. היינו ביפן, בכל ארצות הברית, באירופה. ולפני שנתיים הייתה לנו תערוכה מאוד גדולה במשכן לאומנויות הבמה בתל אביב, בית האופרה. ניגש אליי גבר, לוחץ לי את היד. אומר לי, מירי, את לא יודעת מה שאת עושה לי עם הבובות שלך. כל יום, במקום לאכול צהריים עם החברים שלי, אני באה לראות אותם ואני לא שבע. אני אומרת לו, תודה רבה, מי האדון? הוא אומר לי, אני רופא בכיר באסף הרופא, אבל כשהייתי סטודנט לרפואה בפריז, מימנתי את הלימודים שלי על ידי הופעות במרכז פומפידו. וואו, אני נשארת עמומה. אני לא מאמינה שאחרי 30 שנה עומד מולי מישהו ואומר לי את זה. אני מסתכלת עליו, הוא באמת מאוד גבוה. אני אומרת לו, תגיד, זה היה ב-78, הוא אומר בול, אלה השנים שלמדתי. אתה לבשת בגד גוף שחור עם פנים מאופרות בלבן וצווארון של סטן. הוא אומר בול, מה זה, ראיתם אותי? אני אומרת לו, שמה זה גדול מכדי להיות אמיתי. זו סגירת מעגל שבחיים לא הייתי מאמינה שזה יקרה לי. אם כך, אתה יודע שכל הבובות שלי, הכל בהשראה שלך. הבן אדם מתחיל לבכות. הוא אומר לי, עד היום בכנסים של רופאים, הוא עושה להם מצגות של קומדיה דל'ארטה. תבואי לראות את זה. בדיוק יש לי הופעה בכפר המכבייה, אבל מעולם לא הלכתי, כי לא רציתי לקלקל לעצמי את הרושם הראשון, את ההלם שהבן אדם הזה עשה לי. אתם מאמינים, לפעמים אדם אחד מעורר בכם השראה למוזיאון שלם.